בציונות הדתית נהוג בדרך כלל לדחות עד הרגע האחרון את המגעים לאיחוד, ולכן היו מי שהופתעו לראות את נציגי המפלגה כבר ביום הראשון להגשת הרשימות. יצרנו אחדות גדולה של כוחות. כל מי שקצת מבין בפוליטיקה יודע שזה דורש לא מעט מחירים וויתורים. אחרי לחצים מצד נתניהו, הסכימה מפלגת נועם לאיחוד עם סמוטריץ' ובן גביר ותקבל את המקום ה-11. וכך הרשימה יוצאת לדרך. חלילה לנו מלומר אמירות גזעניות, אבל היינו רוצים גם שתהיה כאן איזושהי אמירה מפורשת לכל מיני מועמדים שתדבר גם על נגד תמיכה בטרור. אבל היו בין הרושמים מפלגות היום גם מי שפחות מעריכים את מאמצי נתניהו בגוש. כל השיטות האלה שנתניהו וליכוד משתמשים בהם, זה שיטות שבאמת חוצות את כל הגבולות. קושניר אגב משובץ רק במקום השביעי והלא כל כך ריאלי במפלגתו. ישראל ביתנו תמיד מסוכרת בחסר. לפני הבחירות, ותמיד אנחנו מפתיעים את כולם אחרי הבחירות. אז כך גם יהיה הפעם, אדוני. כשהגיעו נציגי המחנה הממלכתי להגיש את הרשימה... מבחינתנו זאת היום אנחנו יוצאים לדרך, וזו נקודת פתיחה מאוד משמעותית. הם נתקלו במחאה מצד אחת המועמדות האחרות. אגב, אדר, אנחנו בעד צעירים ואת מוזמנת להצטרף לזירה. מבורך, יש דרך לעשות את זה. המוחה הייתה דר מוכתר, יושבת ראש צעירים בוערים, שהורחקה מהמתחם בתגובה. עריפו אותי מגנסת ישראל בגלל שהפרעתי לשרה פנינה משהו לבלבל את המוח, סליחה לביטוי. אם דברת איתי על רשימות, מי מעניין הרשימות? דבר על הדירות, על הסחירויות, על הדירות של הצעירים. על זה מעיפים אותי וקוראים למקום הזה דמוקרטיה. לאחר מכן התברר שהיא מתעכבת בהצגת רשימתה, מכיוון שהמועמד שהוצב במקום הראשון הבריז. אבל יש גם בין המפלגות הקטנות, כאלה שהקדימו להגיש את הרשימה, אחת מהן קיבלה בקשה מיוחדת מנציג הליכוד בוועדת הבחירות. מר אבידר, אפשר לבקש משהו? תמיד. אני הייתי מבקש, תבטיח לנו שתרוץ עד הסוף. חשבתי שבמעמדך בוועדה לא תגרר לצרות פוליטיות. אנחנו כן רוצים לרוץ עד הסוף. והוא לא היחיד שמבטיח את זה. לי אמרו שהכנסת זה מקפצה טובה לאח הגדול. מחר עד 22:00 יצטרכו יתר המפלגות להגיש את רשימותיהן או שישארו מחוץ למרוץ הבחירות הנוכחי. כלומר, עד 22:00 זו השעה הרשמית. בפועל נהוג להעניק הערכות זמן לתוך הלילה. מחורתיים נדע סופית מהמועמדים. אנחנו מקווים שהפעם הבאה שניפגש זה היה רק פה עוד 4 שנים. וזה יהיה כבר תלוי בנבחרים.